תקף יפתח של איש הריבו, איזה כיף שהבחור הזה מוציא שירים חדשים כל פעם. אנחנו נעשה את השיעור הזה הפעם בשתי גרסאות, אחת הגרסה הרגילה הקשה ואחת הגרסה הקלה. אנחנו נתחיל בקשה דווקא הפעם. אני ארשום לכם למטה במתי אנחנו מתחילים, באיזה דקה אנחנו מתחילים את הגרסה הקלה עם הקאפו. אז אנחנו מתחילים כשהאצבע השלישית שלנו בסרג השלישי, במיתר החמישי, אנחנו פורטים מיתר חמישי ומיתר שלישי פתוח. לאחר מכן הזרת נכנסת למיתר הרביעי, סריג שלישי, וחוזרים שוב פעם למיתר השלישי, סליחה, ולקחנו את האצבע הראשונה למיתר הרביעי, סריג ראשון, ושוב חוזרים לסריג למיתר השלישי. המהלך הזה ילווה אותנו בכל הפתיחה. זה כל הפתיחה. מפה אנחנו חוזרים על זה שוב פעם, זה גם האקורד הראשון של הבית. זו הפתיחה, ושוב. מפה אנחנו עוברים לצליל כביכול, לאקורד A במול, אבל אני לא אדבר כרגע על אקורדים. אנחנו נעשה את אותו מהלך, רק אנחנו נשנה את האצבוע בשביל שיהיה לנו נוח נגן. כשהפעם מה שעשינו, סריג רביעי מיתר שישי, סריג שלישי מיתר רביעי, וסריג שישי עם הזרת, מיתר חמישי. ותמיד אחרי כל מיתר אני חוזר למיתר השלישי. אז יש לנו. מפה אנחנו עוברים לסריג הראשון, ואנחנו עושים את אותה פעולה שעשינו באקורד הראשון, בפתיחה. זה אומר, מיתר שישי סריג ראשון למיתר שלישי, מיתר רביעי סריג שלישי, ושוב פעם מיתר שלישי, ומיתר רביעי סריג ראשון. זה קצת דחוס עם שתי אצבעות. ומה שנשאר לנו עכשיו זה בדיוק כמו שעשינו בהתחלה, רק הפעם אני מתחיל עם מיתר מעל, מיתר שישי. סליחה. אז יש לנו מיתר שישי סריג שלישי, מיתר שלישי פתוח, מיתר רביעי סריג שלישי, מיתר שלישי פתוח, מיתר רביעי סריג ראשון, ומיתר שלישי פתוח. זה המהלך שמתנגן לנו בבית, בואו ניקח אותו מההתחלה. וחוזר על עצמו פעם שנייה. אחרי שניגענו אותו פעמיים, אנחנו עוברים. לאקורדים FM. אני מזכיר, כמו תמיד, מי שלא מכיר את האקורדים הקשים, אצלי באתר יש מילון אקורדים bzguitars.com, לינק למטה בתיבת התיאור. אז יש לנו FM, ל-GM, ל-CM, ול-B במול. ושוב. למי שכבר עוקב יודע, אני לא שר כי אני אחד הזמרים הגרועים. אז, יש לנו את הבית ויש לנו את המהלך הזה שחוזר על עצמו פעמיים, שזה FM 2, 3, 4, ל-GM 2, 3, 4, ל-CM 2, 3, 4. נגמר לי אוויר, בי במול, ושוב, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, מתחיל הפזמון. הפזמון מתנגן כשאנחנו מנגנים את הקורד. A במול, מסריג רביעי, לבי במול, סריג שישי, לסיים, סריג שלישי, ול-GM גם כן בסריג שלישי כשהעלינו את האצבעות, כמובן גרסה קלה בהמשך. גם המהלך הזה יתנגן פעמיים, הכל זה בזוגות כרגע. ואז יש את המהלך שהבאס מוביל, ושוב פעם אנחנו ניקח את זה כאקורדים. אז שוב זה A במול, FM, CM ו-B במול, אלו האקורדים כשאנחנו אומרים A במול, זה אומר סריג רביעי, ל-FM,
הרבה שרד. ראשון, סיים, שרד שלישי, ובי במול בשריג ראשון, ממש כמו אחיזה של A, מי שמכיר את האחיזה הזאת. אז זה יתפה, זה... וגם זה חוזר על עצמו פעמיים. נעבור לגרסה הקלה. הגרסה הקלה, הקאפו שלנו בשריג השלישי, הכל ישמע טיפונת קצת שונה, כי אני לוקח עכשיו צלילים גבוהים לעומת צלילים נמוכים שהוא לוקח בשיר מבחינת המהלך בפתיחה. אז הוא מתחיל. כשזה מיתר חמישי כביכול פתוח, הקאפו, ומיתר רביעי שריג שני. לאחר מכן משחרר וחוזר, ומיתר חמישי שריג שלישי, וחוזר למיתר הרביעי שריג שני. שריג שני, כן. וגם המהלך הזה חוזר על עצמו פעמיים. סליחה? מפה אנחנו עושים את זה פעם שלישית. ואנחנו עוברים. האצבע הראשונה בשריג הראשון מיתר שישי. פורט מיתר רביעי שריג שני אחר כך. שחרר אותו וחוזר. ואז מיתר חמישי שריג שלישי וחוזר למיתר הרביעי שריג שני. החלק השלישי אנחנו מנגנים. כשהמיתר, האצבע שריג החמישי ביחס לקאפו כמובן, 1, 2, 3, 4, 5, והאצבע השנייה הראשונה במיתר הרביעי שריג שני. מיתר חמישי, מיתר רביעי. כשאנחנו פורטים מיתר חמישי למיתר רביעי, שחררים את הרביעי, חוזרים אליו בשריג השני, ואז מיתר חמישי שריג שלישי וחוזרים למיתר הרביעי שריג שני. ומיתר שישי החלק הרביעי והאחרון, שזה אומר מיתר שישי פתוח, מיתר רביעי שריג שני, שחררים, חוזרים, מיתר חמישי שריג שלישי וחוזרים חזרה למיתר הרביעי שריג שני. כמובן, הטאבים מופיעים לנו פה במסך. וזה הבית שלנו, הוא חוזר על עצמו פעמיים. יש לנו את המעבר לפזמון. המעבר לפזמון אנחנו מביאים ב-DM, EM, AM ו-G. וחוזרים על זה שוב, DM, EM, AM ו-G. ועכשיו יש לנו את הפזמון. F. ומ-F אנחנו עוברים לאקורד G, שאנחנו נקרא אותו כאילו F, מי שמכיר את ה-F הקטנה, מי שמכיר שעשה את ה-F הגדולה, אני עושה את הגדולה, עובר ל-G, ל-AM ול-EM. גם המהלך הזה מתנגן פעמיים. F, G, AM ו-EM. ועכשיו יש לנו את הקטע של... שהבאס מתנגן שם במהלך הזה, אנחנו מנגנים את האקורדים F ל-DM ל-AM ול-G. ושוב חוזרים על זה פעמיים. F, DM, AM ו-G. אם אהבתם, לא לשכוח להירשם, לערוץ, לעשות לייק לוידאו. אצלי באתר קורסים של נגינה, מילון אקורדים, כל מה שאתם צריכים. לינק למטה בתיאור, שיהיה בהצלחה.